موضوع ونقول قرية غير معترف فيها، قرية غير معترف فيها هي موجودة في الواقع على الأرض قبل قيام الدولة، ولكنها غير موجودة على خارطة دولة إسرائيل. הסוגיות שאנחנו עומדים בפניהם בנגב הן מדהימות. שמים יישובים יהודים כדי שלא יהיו יישובים ערבים. שמים מסילות רכבת כדי שיהיה קשה שיהיו יישובים יהודים. שמים מרשים לאחים עופר לחצוב מחצבים על הערבים. ניסה אי תחקי בתגול, אני למה בנהד ביתי, אני בנהד מעלווייתי, אני בנהד נפסיתי, אני בנהד טפלי. הריסות חוזרות ונשנות מטעם המדינה של בתי בדואים הן דבר שבשגרה. בכנס בנושא קרקעות ודיור של האוכלוסייה הערבית, דנו בפגיעה הקשה בחיי הבדואים, באי ההכרה בזכויותיהם על הקרקע ובדרכים למאבק. עצם זה שהמדינה הורסת את המבנה, היא לא רק הורסת את המבנה, היא מנסה להרוס את התדמית האנושית שלך. זה לא רק שאתה נשאר בלי בית ובלי, גם אתה נשאר מנותק ממקור פרנסה. אנשים שעוסקים בחקלאות או בגידול צאן ובגבינות ובדברים כאלה או ברקמה, זה יכול להביא אותם לעוני. המדינה מתעקשת לא לאפשר לבדואים לחיות בכפרים שלהם. המעבר הכפוי שאנחנו עושים להם לעיר או רוצים שיעברו לעיר, לאיזשהו עיר, בעצם זה הרס טוטלי של המרקם החברתי, של היכולות הכלכליות. תאר דוגמה, חבר הכנסת סעיד אלחומי התקבל לכנסת לא מזמן. בן אדם מודרני לכל הדעות. איך הגיע להשכלה? אמא שלו גידלה צאן ושילמה בעבור ההשכלה שלו. חד הורית בדואית גידלה צאן. את זה יכלה לעשות ברד? את זה יכלה לעשות בסגב שלום? לא! דנה הקימה יחידת יואב במיוחד להרסות בכפרים הבדואים. ואנחנו רואים שבכל שנה המדינה הורסת קרוב ל-1,000 בתים. אנחנו כבדואים משלמים יותר מ-50 מיליון שקל מפסידים על ההריסות האלה, והמדינה מפסידה מיליונים גם כן על ההריסות האלה. התכנון של כלל הארץ הוא תיק התכנון, הוא כפוף למשרד האוצר, ולנו במיוחד הבדואים הוא כפוף למשרד החקלאות. התכנון בכלל יישובי הארץ כפוף למשרד האוצר, אך משום מה, היישובים הבדואים כפופים למשרד החקלאות תחת הרשות לפיתוח והתיישבות הבדואים בנגב. באתר המשרד מפורטת תוכנית החומש לקהילה הבדואית, העומדת על 3 מיליארד ש"ח. התוכנית מפרטת כיצד ישופרו תנאי החיים של הבדואים בדיור, בחינוך ובתחום החברה. אך מעל לכל הפירוט, מתנוסס ציטוט של שר החקלאות, המדגיש את המטרה החשובה שלשמה הרשות הזו קיימת. התוכנית משלבת פעילות ממשית נגד הבנייה הלא חוקית והחזרת האדמות לידי המדינה. اللي احنا بنسميها سلطه تطهير او تطهير البدو من المناطق العربيه. אנחנו יושבים על סך הכל 3% מאדמת הנגב, ואנחנו מהווים שליש מתושבי הנגב. המדינה הביאה כל מיני דרכים איך להפקיע את האדמות של הבדואים. זה הקמת מחנות לצבא, הקמת שדה תעופה נבטים, הקמת מחנה צבאי שזה רמת בקע, העברת כל הבסיסים של הצבא ממרכז הארץ לנגב, וזה לא מעביר אותם לנגב השומם, אלא בדיוק איפה שהבדואים יושבים. גם מסילת הרכבת באר שבע ערד דימונה פוגעת במרחב המחיה של הבדואים מבלי שהם יוכלו להשתמש בה. כי אם הוא רוצה לנסוע, אז הוא צריך לגעת לערד בשביל לדפוס רכבת לבאר שבע למקום, או לנסוע לדימונה בשביל לדפוס רכבת לצפון. אז הם לא מצבים תחנות לרכבת ביישובים הערבים, לא. אנחנו מדברים פה על בעלויות מאוד, מרקם בעלויות מאוד מאוד עדין, שכל נגיעה בו מייצרת סערה עבור אותה משפחה שזה הדונום היחיד שיש בידיה. אז אין ספק שכל התהליכים שקשורים לקרקעות ודיור במגזר הערבי, זה דברים שצריכים להיפטר ברמות העליונות ביותר, בהחלטות ממשלה שצריכות להשתרשר למטה. בכנס הוצגו גם הצלחות ממאבקי הקהילה. דוגמה להצלחה, רהט. רק לפני שבוע, ראש עיריית רהט וראשת המועצה האזורית בני שמעון חתמו שניהם ביחד על כך שיעבור שטח מהרשות המוניציפלית של בני שמעון לרשות המוניציפלית של רהט, על הפעם ועל חמתם של
הרשות להסדרת התיישבות הבדואים בנגב. אנחנו הולכים לפעול דרך התושבים לראש המועצה, לא מראש המועצה כלפי מטה. אנחנו צריכים לחזק את הדרישה דרך התושבים היהודים. כמו שהכירו ב-15 יישובים, יכולים להכיר גם ב-40 יישובים, גם שם נמצאים אנשים. זאת אומרת, מבחינת עיקרון, זה לא יהיה, נגיד, רעידת אדמה אם יכירו ביישובים. מגיע זמן תיקון. אנחנו 70 שנה מונעים מהם לבנות בית ולקדם את העתיד של הילדים שלהם.